אוקיי, אז תרגיל נוסף. קרבו את המספר E עם שגיאה הקטנה מ-0.001. אז פתרון, אז נסמן ש-fx היא e בחזקת x, ואנחנו רוצים לקרב את f בחזקת 1, שזה e בחזקת 1, שזה e. נשתמש בקירוב, ושוב אנחנו נפתח פולינום טיילור סביב 0, pn 1, השגיאה תהיה, אם ככה, f של 1 מינוס pn של 1, ואנחנו מחפשים n, כך שהשגיאה תהיה קטנה n, אז rn x או rn עברית שווה 1 יהיה פי קטן מ-0.001. אוקיי, אז השגיאה בנקודה 1, אז יש לנו את הנגזרת ה-n ועוד 1-ית בנקודה כלשהי c, 1 בחזקת n ועוד 1 לחלק ל-n ועוד 1 עצרת. אנחנו יודעים, כן, הנגזרת של e בחזקת x זה e בחזקת x, ו-e בחזקת, כן, אז f n ועוד 1 בנקודה c זה e בחזקת c, ולכן השארית בנקודה 1 זה e בחזקת c כפול 1 בחזקת n ועוד 1 שזה 1 לחלק ל-n ועוד 1 עצרת. ו-e לא קטן מ-3, אז אפשר להגיד שזה קטן מ-3 חלקי n ועוד 1 עצרת. אוקיי, שימו לב רק שהפיתוח הוא סביב 0, לכן C היא נקודה כלשהי בין 0 ל-1, ולכן E בחזקת C קטן מ-3. אנחנו רוצים שהביטוי הזה של השגיאה יהיה קטן מ-0.001. זאת הערה. זהו, אז שוב צריך, אפשר לנסות n1, 2, 3, ואפשר לראות שכאשר נניח n גדול 6, מתקבל אי השוויון הזה, 3 חלקי n ועוד 1 עצרת, קטן מ-0.001, לכן הקירוב המבוקש הוא פי 6 של 1, וזה 1 ועוד 1 חלקי 2 עצרת, 1 חלקי 3 עצרת, עד 1 חלקי 6 עצרת.
אולי איזושהי הערת הבהרה רק. כן, הבהרה. הפולינום הזה, אם אני רוצה לכתוב אותו בצורה כללית, PNX K מ-0 עד N, X מחזקת K של K תייצר. אז כש-K שווה 0, אנחנו מקבלים X מחזקת 0 ל-K0 עצרת, שזה 1. כש-K שווה 1, אנחנו מקבלים X מחזקת 1 ל-K1 עצרת, שזה גם כן 1, שוב, X הוא 1. כש-K שווה 2, זה 1. והריבוע חלקי 2 עצרת, שזה 1 חלקי 2 עצרת, וכולי.